בוקר טוב יועד. היי, מה נשמע? הכי יפה בעולם, איזה כיף לארח אותך כאן בתוכנית מגשימי החלומות וחישוב מסלול מחדש. לגמרי, אני שמח להיות פה. איזה כיף. ולך יש סיפור מאוד מעניין, שבעצם אתה לא ידעת בכלל, אבל היית איפשהו מתחת לאדמה, מרוסק לגמרי, אתה עם עצמך, ובזכות הוריך היקרים הצלחת להבין שאתה שם. מתחת לאדמה זה תיאור ממש טוב, אני צריך להשתמש בו גם. זה ממש ככה. וואו, אז הנה יש לך עכשיו... אז בעצם במה מדובר? מתחת לאדמה נשמע שחטפו אותי או משהו כזה. תשמע, גם מתחת לאדמה זה יכול להיות נחמד, אתה יודע, חושך וזה. כן, במובן כלשהו. סוג של, אתה בעצם... זה היה פחות. מנותק. כן. אז אני הייתי בעצם, הייתה לי התמכרות למסכים, ועל זה אנחנו מדברים היום. ובעצם מסכים זה מאזינות מאזינים, הכוונה למסכי מחשב, טאבלט, סמארטפונים. נכון, זה כל מסך שיש היום בחוץ, זה כל פלטפורמה. אצלי זה היה במיוחד גיימינג, משחקים כמו פורטנייט, מיינקראפט, פיפה. משחקים שהשם שלהם נשמע מצלצל לחלק מהאנשים, וזה מטורף כמה הם יכולים לסחוף בן אדם עד לכדי להתעורר בבוקר רק בשביל זה. זאת אומרת, התמכרות. ממש התמכרות. וואו. בנוסף, רשתות חברתיות כמו כולנו בעצם. כן. וזה, שם נתקעתי. זה קרה באזור גיל 16, האזור סליחה, מאיזה גיל אתה מכור למסכים? תראה, זה משהו שנבנה. זה משהו שנבנה עם השנים. ככל שאתה גדל למסכים, כן. ולא לצאת לפארק ולרוץ עם חברים בחוץ כמו ההורים שלי, בתקופתם, זה משהו שהדורות היום, ילדים שבני שנתיים לא יכולים לאכול בלי מסך, זה אפילו עוד יותר מזה, אבל... וואו. כן, זה... אבל לפני כן, שהיית בבית ספר יסודי, היו לך חברים, היית חברותי, יצאת החוצה לשחק? הייתי ילד עם חברים, לא הייתי מלך הכיתה או משהו כזה, אבל הייתי ילד שמסתדר, ויש לו את החבורה שלו, ויש לו את המקום שלו, וכן, נפגש עם חברים אחרי צהריים, פה ושם. יפה. אבל האבל הזה הוא משמעותי. ברגע שהמסכים קיבלו משמעות גדולה יותר, וזה קרה כשנחשפתי לתכנים במסך, שאני יותר מזדהה איתם ויותר... מתחבר אליהם. מתחבר ממש. הבנתי שזה מה שאני רוצה לעשות. כילד שלא מצליח לשלוט הרגשתי שאני לא שולט בשום דבר בבית. זאת אומרת, אומרים לי מה לעשות ומתי לעשות כל דבר. ובבית ספר אומרים לי, תעשה את השיעורים ותלמד למבחן הזה והזה על תכנים שלא מעניינים אותי בכלל. ואתה מרגיש שאתה לא יכול להגיד לא, כי זה מה שצריך לעשות, כולם עושים. נכון. אגב, מה שכולם עושים תמיד הפריע לי לעשות כי כולם עושים. יפה. וזה משהו שהקשה עליי לאורך הדרך, מאוד. היום זה בדיוק ההפך, אבל אוקיי. הפכת את החיסרון ליתרון, אבל נגיע לשם. כן. אז מה שקרה זה שבעצם הבנתי שאין לי שליטה על דברים בחיים. לא הבנתי את זה, אבל היום אני מבין את זה. לא שלטתי על הלימודים ולא על מה שקורה לי בבית, והסביבה החברתית, אז לפעמים חברים היו יורדים עליי, או דברים כאלה שקורים לכל ילד בממוצע בבית ספר פה ושם, והייתי נורא מתוסכל מזה. כן. אז עם הקשיים של הגדילה בתור ילד רגיל, פתאום הגיע איזה מקום שמאפשר לי כל כך הרבה אפשרויות. בלחיצת כפתור נותן לי כל מה שאני רוצה. אני מחליט 100%, הוא לא שואל אותי אפילו אם אני בטוח, כאילו, אתה לוחץ על משהו, אתה פשוט מקבל את זה במסך. כן. והוא לא בא לך בטענות, והוא לא אומר לך שאתה יפה, לא יפה, מעצבן, לא מעצבן. והוא תמיד שם בשבילי. אני לא בא יום אחד והוא פתאום הוא מאוד נחמד. זהו, אין לו צרכים משלו. זה נורא פשוט, נורא קל להתנהל עם זה. כן. ולכן זה הפך להיות משהו שעם הזמן פשוט רוקן את החיים שלי מדברים אחרים. השיא של זה היה באמת בגיל 16. שבגיל הזה כבר הייתי מוותר על ארוחות. וואו. הייתי מוותר על... למה? כי זה בעצם לוקח לי זמן מהמסך. זאת אומרת, ממש התמכרות. כן. וואו. מה, תחשוב, ללכת להכין אוכל, זה לוקח לי איזה חצי שעה, כל ההתעסקות בזה. יותר פשוט
להשתיק את הבטן עם איזה שקית של צ'יפס או משהו כזה, משהו פשוט. משהו פשוט, ואז בעצם הגוף מתחיל לפתח שומנים. נכון, אצלי זה היה ירידה במשקל, כי הייתי ילד רזה כזה, אז אצלי זה מין, זה התבטא בירידה. אני יכול להגיד לך שהיום שאני מדבר עם הורים ושומע הרבה על התחום הזה, אני שומע גם על עלייה במשקל, שזה יכול להיות אפילו יותר נפוץ. שזה דבר שהוא מאוד, זה נשמע כזה, ברגע שאתה אוכל צ'יפס ואתה אוכל בייגל ואתה אוכל כל מיני כאלה חטיפים, אז ברוב המקרים הגוף מגיב להשמנה. כן. במקרה שלך זה היה טוב, שהוא לא הגיב להשמנה. הירידה במשקל גם לא הייתה טובה, בוא נגיד, אבל זה נעצר בזמן. יפה. ואז בעצם, מה קורה באזור גיל 16.5 עם ההורים שלך? שאתה בעצם מכור למסך, גם לאכול זה מיותר, כי אתה מבזבז זמן. רגע, אבל הלכת לבית ספר בבוקר, לא? אז היו ימים שהייתי הולך. כן. כי יש לחץ מהסביבה ויש לחץ מהמורים ששואלים שאלות, ואני, בסופו של דבר, אני ילד חכם, אוקיי? הייתי ילד שמשחק באנשים בצורה הנכונה. זאת אומרת, יודע איפה... במינון. איפה צריך ללכת, איפה אפשר לקפוץ, איפה להעלים עין. הייתי מאוד על זה. וזה היה ממש מה קרה עם ההורים. אז בגיל הזה בעצם היו לנו... עד גיל 16.5 היו לנו הרבה חיכוכים. היו לנו הרבה ריבים בבית, היו לנו קשיים. למה? כי זה מדאיג לראות ילד שפשוט נובל. זה מדאיג לראות ילד שפשוט פתאום לא נפגש עם חברים, פתאום לא רוצה לצאת. מתנתק מהסביבה. פתאום מוותר על מקלחות. וואו. כן. גם זה לוקח זמן. הולך לישון רק כשאני לא מצליח לפתוח את העיניים יותר. זאת אומרת, משחק ומשחק במחשב עד שהגוף אומר די מספיק. לא מצליח להמשיך, כן, ונוזל ישר למיטה. ובבוקר שם שעון מעורר. לא נמרח על היום. שם שעון מעורר לכמה שיותר מוקדם שהגוף יכול להתעורר בשביל להמשיך. לשחק. ובימים שהייתי הולך לבית ספר, אז היה גם לפני בית ספר, וכמובן שאחרי בית ספר. והדרך חזרה מבית ספר הייתה הדרך הקצרה ביותר שיכולתי פיזית ללכת, בשביל לקצר את הדרך עד למסך. זה היה מלחיץ. תקשיב, זה מלחיץ להיות בלחץ, כאילו, במרוץ כזה. איך אתה הגשת בתור ילד ככה? זאת אומרת, נער כבר. בעצם אתה בכלל מודע לזה שהמסך זה כל עולמך, ובעצם אתה חי בשביל המסך הזה, שהוא בעצם שום דבר? זאת אומרת, בשבילך זה היה עולם ומלואו. זה היה מרגש. זה היה מרגש. זה היה נורא מרגש. הרגעים האלה שאני מתיישב, ואני יודע שאין הפרעות, כן. ושעכשיו יש לי את כל מה שרציתי לעשות במסך, אז זה מרגש. זה רגע שאתה מתמלא בוואו כזה. וכשאני מחוץ למסך, אז כל מה שהייתי עושה זה לצפות למסך. בכיתה, כשהייתי יושב, הייתי... מחשבות שלך? להגיד שלא הייתי מקשיב זה כבר מובן מאליו, אבל הייתי פותח את המחברות ומצייר ומכין תוכניות ומטרות לדברים שאני הולך לעשות במשחק, במסך. זאת אומרת, אתה חי ונושם את המסך. כן, זה נכנס לכל מקום, גם לחלומות. וואו. כן. ואז גיל 16.5 קורה איזשהו אירוע מכונן בינך לבין הוריך. זה פחות אירוע, זה יותר דרך התנהלות חדשה, או... שבא מצד ההורים? שבא מצד ההורים. כן. שההורים שלי בעצם לא הרגשתי לחץ מהצד שלהם. לא הרגשתי לחץ או שאין לי מקום לעשות את מה שאני רוצה. וזה בעצם בהתחלה כן היה. זה בהתחלה כן היה תעשה שיעורים, לך להתקלח, תאכל. מהמקום של לא מבינים מה קורה לילד. כאילו, מה השתנה? תוך דאגה. כן, לגמרי דאגה. ובגיל 16.5 באמת, אז התקשורת שלנו נפתחה יותר. זאת אומרת, עצם זה שלא היה לחץ לגבי זמן המסך שלי, או הבינו את המצב הנתון, כן. והיו משם ניסיונות לחזק את הקשר איתי, ולא להרחיק את הקשר שלי עם המסך. זאת אומרת, יש פה גם את החלק של הילד עם המסך, ויש פה את החלק של הילד עם ההורה. הרבה הורים חושבים שהפתרון יהיה ללכת מההורה למסך, במקום מההורה לילד. כן. כן, וזה באמת מה שאני מתמקד בלהעביר היום להורים. תכף אנחנו נגיע לזה.
אני רוצה טיפה להתמקד בקטע של ההורים, כי בעצם היית ממש מכור למסך, ועברת תהליך של גמילה, אבל לא באיזה מקום, דרך המשפחה. נכון. דרך ההורים שבעצם זיהו, שההורים שלך כאן מסתבר אנשים מאוד חכמים, שזיהו, שבעצם אי אפשר להניע אותך לפעולה בזה שאתה חייב להתקלח, אתה חייב לאכול, כי אתה לא חייב כלום. הנה עובדה. מה שאתה חייב מבחינתך זה להיות מול המסך. ואז בחוכמה הם מצאו את הדרך להגיע אליך ולגרום לך לחזור לחיות את החיים האמיתיים ולהתנתק משעות המסך. זה נשמע כמו משהו מהיר, אבל זה לא היה מהיר בכלל. זה בדיוק מה שאני רוצה שתספר, שתף אותנו. אז אני אשתף. החלק הראשון באמת באיך שזה קרה, זה שקודם כל הפסקתי לבלום אותם. כשהרגשתי שהם לא בולמים אותי, הפסקתי לבלום אותם חזרה. זאת אומרת, איפשהו נפתחה הדלת. אם אנחנו חושבים על הסיטואציה של החדר הסגור הזה, עם האוזניות הכבדות על האוזניים, שאני לא שומע כלום ואני בתוך המשחק, אז פתאום אני מדמיין דלת פתוחה. שזה יותר שיח שהוא יותר פתוח. זאת אומרת, כן הייתי שומע אותם, כן הייתי מבין מה הם אומרים לי, והשיח הזה מצידם עזר לי להבין מה קורה לי. כי זה לא משהו שבהכרח הילד רואה. מה שאני הבנתי זה שנורא נורא מספק אותי כל מה שקורה במסך, וכל מה שקורה בחוץ בכלל לא. אפילו לא מעניין אותך. לא, בכלל לא. אני בורח מזה. כן. אני בורח מלהתמודד עם מה שיש בחוץ, כי על זה אני לא שולט. אתה בעצם בורח מלחיות את החיים, להתמודד עם החיים, חבר של המסך, כי המסך בעצם אין לו בקשות, אין לו תלונות, אין לו כלום. נכון, זה מה שהיה. הוא רק מספק אותך בעצם. כן. עכשיו, המקום הזה שבו... נקודת המפנה. זהו. שזה תהליך. בהחלט. אז הנקודה הזאת היא נקודה שגם תקשרנו יותר, וגם הבנתי מה קורה לי. הרגשתי את הגוף שלי. זאת אומרת, הייתי בנקודת קיצון הזאת, שבאמת נגעלתי מעצמי. למה? וואו. כי הגוף הזה יושב על כיסא שעות על שעות, על גבי שעות כל יום. כן. לא זז. הכל מרגיש לא משומן. הכל חורק. הכל חורק לגמרי. ואתה נער. ואני לגמרי, אני צעיר. תחילת הדרך. ממש. אז לאיפה הולכים? איפה זה ממשיך? אם ילד לא מקבל טיפול בשלב מוקדם, בשלב כזה. כן. לאן זה הולך? וואו. איזה תובנה. כן. נגעלתי מהגועל הזה. איך הגעת להיגעלות הזאת? זאת אומרת, מה השיח עם ההורים גרם לך לזה? זאת אומרת, להגיע לתובנה? גרם לי להבין מה קורה לי. זאת אומרת, לראות את כמות הדברים שהזנחתי מסביב. כן. שכמו שאמרתי קודם, זה לימודים, זה חברים, זה הקשר איתם, זה הבריאות שלי, זה המצב הנפשי שלי, לגמרי. ממש, זה קשת רחבה של דברים שנפגעים, ואתה אומר, בגלל שכל הפוקוס שלי היה לכיוון אחד בלבד, ולא לשום דבר אחר. כן. ואז שאתה מתחיל להבין בעצם, כמו שתיארת, אתה מסתכל על עצמך מהצד, ומה זה הגוף החורק הזה בגיל צעיר כל כך? זה מבהיל. זה מבהיל. אני, בתור ילד, ואני משיחות עם חבר'ה בגילי ויותר צעירים, יש לילדים חלומות, אוקיי? מהדברים שהם רואים בחוץ, מהדברים שהם, בין אם זה במסכים ובין אם זה ביום-יום, חלומות. עכשיו, ילד טיפוסי באותו גיל, אז חולם על איזה אחוזה עם הרכבים היפים והדברים האלה, וכאילו נורא שטחי ונורא בסיסי, אבל אני אומר, בסדר. בעיניך. כן, בעיניי. לגיל הזה, אני אומר. ובעצם אמרתי לעצמי, הבנתי, בונה, הגוף החורק הזה לא הולך להביא אותי לשום מקום. כאילו, אני הולך להישאר האחוזה תהיה בתוך המסך, לא בחוץ. בדיוק, וזה הולך להיות, אתה תהיה במצב עוד יותר גרוע, הגוף שלך. כן, כן, בהחלט. ולאחוזה לא תגיע באמת. כן, זה נכון. ולכן,
הבנתי מה קרה לי, וזה באמת חלק נורא חשוב עבור ילדים שנמצאים במקום הזה. אני חושב שזה, ותכף אנחנו נגיע לשם, כי זה נקודת מפנה בחייך, אבל נקודה מאוד חשובה היום שאתה פועל בה, ההורים, שבעצם אותו נער, אותו ילד לא יכול לראות את זה, שהוא מכור למסך. מישהו צריך לבוא מהצד, אבל צריך לאפשר לו, כמו שאפשרו לך, כמו שהוריך אפשרו לך, בעצם לשחרר את הכל. אין לחץ, אתה לא חייב שום דבר, אבל בוא נתחיל לדבר. כן. בוא נתחיל להתקרב אליך. כי הרי מה קורה? ברגע שילד, מסך הוא... סליחה רגע, ונקודה מאוד חשובה, כן. שאתה הזכרת אותה קודם, הורים יקרים, אל תיקחו לילד את המסך ככה ברגע אחד. תתחברו אליו, תדברו איתו, לאט לאט. כי אם תיקחו לו את המסך ברגע אחד, זה להבדיל אלפי הבדלות, זה כמו בן אדם שהוא מסומם, ולקחתם לו את הסם, הוא יכול להתמוטט מזה. כן. אי אפשר להכיל את זה. הגדרתי את זה נכון? לגמרי, זה בור רגשי ענק לעשות דבר כזה, לקחת לילד את המסך ככה, לנתק, ברגע אחד. לסגור את השלטר, כן. המעשים האלה החריפים, שמגיעים באמת ממקומות קיצון, בסיטואציות נורא קשות. זה ממש לא עונש, זה שבר. זה פשוט לעשות נזק לקשר, חבל. כן. זה ממש יכול לשבור את האמון, הילד... אנחנו מדברים על הרגשות שלו פה, לא על הזמן מסך, כאילו, אנחנו מדברים על הקושי שלו להכיל את התוצאה של דבר כזה. כן. וכמובן, את מי הוא יאשים ועל מי הוא ישים את הקושי הזה. את הוריו. כמובן. שלקחו לו את המסך. ואת זה אנחנו לא רוצים לעשות. אנחנו רוצים ליצור שיח, מצב שבו ההורים הם הגורם המסייע, לא הגורם המוריד. כן. עכשיו, למה זה קורה, הקונפליקט הזה? יש מין, אני מסתכל על זה כמעגל. כן. הילד, המסך הוא גם ככה ממכר. מסכים היום נבנו וכל הפלטפורמות שבהם נבנו בצורה שתכשיר אותנו שם כמה שיותר זמן. זה אנחנו יודעים. כן, אבל סך הכל היום, כולם מכורים למסכים, מי יותר מי פחות. אז אם אנחנו מסתכלים על כלל האוכלוסייה, הם מכורים ברמה מסוימת. אז תכף אני אתן לך משהו שממש יכול לעזור לך להבין מי יש לו התמכרות, וגם יעזור למאזינים להבין. כן, זה חשוב. בוא נזכור לחזור לזה, אני רוצה לסיים עם המעגל. בבקשה. אז המסך הוא גם ככה ממכר, והילד נכנס אליו מטבע העולם שלנו. עכשיו, מכאן, הדרך בה ההורה בוחר להתנהל מאוד משפיעה על מה הולך לקרות הלאה. כי ברגע שההורה בוחר להתנהל בוחר, זה לא בחירה. ההורה רוצה לו טובת הילד, כמובן. הוא לא מבין מה הדרך הנכונה. לפעמים קשה לעשות את זה גם מבחינה תפעולית בשטח. אוקיי. להגיד הכל נכון, זה לא באמת אפשרי, אנחנו בני אדם. אבל אפשר ללמוד קדימה. וברגע שיוצאת תגובה שהיא תגובה של תקיפה כזאת, או תגובה שהיא מגיעה ממקום באמת שלילי, של לחץ, של אגרסיה, של כל דבר שגורם לילד לקחת להירתע. להירתע ולהיסגר עוד יותר. בעצם הנקודה היא שהילד עכשיו במסך, כשהוא מסובב את הראש, מה הוא רואה? האם הוא ירצה לסובב את הראש שוב, או שהוא ירצה לבלוע את עצמו עוד יותר בתוך המסך? אתה מבין מה אני אומר? כן, זאת אומרת שמשהו, הוא סובב את הראש, משהו רעה, לא טוב לו, והוא מעדיף להיות עוד יותר בתוך המסך, ואם הוא רואה משהו אחר שהוא טוב לו, אולי זה הגורם לו לחשוב טיפה. אולי היה לו רגע נעים בסיטואציה הזאת, אולי הוא בוחר לברוח ממנה כל כך מהר, ולקצר אותה, ולענות במילים קצרות על איך היה היום, בסדר. איך היה בבית ספר, כיף. או כאילו... קצר. כן. קצר בקולך. מה זה קצר? רק בשביל לעוף... לחזור למסך. למסך. כן. כן. ואז בעצם באותו מעגל שההורה, איך ההורה בעצם יכול כן ליצור את הקשר הזה עם הילד שלו. שבעצם, הרי ההורה, רוב ההורים אף אחד לא מלמד אותם איך באמת לגדל ילדים ואיך להתנהל בסיטואציות מסוימות, ובטח לא בסיטואציה שכזו. וההורה סך הכל רוצה לגמול את הילד מהמסך, או לפחות קצת ליהנות ממנו לכמה דקות. וכשהילד כל כולו בתוך המסך, אז ההורה לפעמים בא בכוח, אוקיי, תביא לי את המסך, או מספיק, או עונשים, או כל מיני דברים כאלה, ובמקום זה
בעצם מה שאתה בא ואומר, בוא ברכות. תנו איזה משהו, איך אומרים, תספרו עד 10, תנשמו, ודברו רגוע. כן. תראה, הדרך הכי טובה לשים את האצבע על מה כן ומה לא, זה בעצם זה שאנחנו רוצים שההורה יתמקד בילד ולא במסך. המסך הוא תופעת לוואי. מי זה אנחנו? הילדים או הסביבה או ההורים? ההמלצה שלי להורים, כן. מהעבודה שלי עם הורים והניסיון שלי עם התחום הזה, ועם החוויה שלי כילד של איזה דברים שאמרו לי, הייתי נסגר ונחבא מהם, ואיזה דברים היו פותחים אותי לאפשרות אחרת. המסך הוא תופעת לוואי. המסך הוא תופעת לוואי של זה שהילד לא מוצא את עצמו פה, אוקיי? תובנה מאוד מעניינת. כי יש ילדים שגם יוצאים עם חברים עד מאוחר ושותים עליה אלכוהול ודברים גם רעים יותר, וזה גם תופעת לוואי, אוקיי? זה יכל ללכת גם לשם, אבל זה הלך לכיוון הזה של המסך, בבית הספציפי הזה. שבסך הכל, אם אנחנו מסתכלים על האופציות, אז זו האופציה הכי טובה. במקום להיות שיקורים, מסוממים וכאלה. אפשר לומר את זה. ברמות הקיצוניות של המסך זה גם מאוד חריף ומסוכן. בעצם מה שאתה בא ואומר, שבעצם הכל מתחיל איפשהו מהבית. זאת אומרת שהילד לא קיבל יחס מספיק, או לא אהבו אותו, לא התייחסו אליו, או כל הדברים האלה בעצם גרמו לו למצוא איזשהו חבר, במקרה הזה זה המסך, ולהתמכר אליו, כי רק הוא מבין אותו. זהו, אני לא יודע אם זה בהכרח מהבית, זה יכול להיות גם קשיים חברתיים, קשיים עם הלימודים, קשיים כל דבר שיש בחיים של הילד, שיש רצון לברוח מזה. ושבעצם אף אחד לא מבין אותו, כי כשהוא בא הביתה, וההורה היה רואה שיש משהו, ואומר לו, מוישלה, מה קרה? אז יכול להיות שהוא היה משתף, אבל כנראה שגם ההורה לא יודע לקרוא את המפה נכון. זהו, זה קשה להבין ילד שלא מדבר על זה. זה קשה להבין ילד שלא מסביר מה קורה לו בפנים. כן. שלא פותח אותך למחשבות שלו, לרגשות שלו. לפעמים גם לא יודע להסביר אותם, או להוציא אותם החוצה, או אולי להבין אותם אפילו. ויש דרך, היום אתה יודע, מניסיונך, לתת איזושהי דרך, איזשהו כלי לזהות או לעזור? אז הנקודה שדיברנו עליה קודם באמת, של להבין מתי זאת באמת התמכרות, כן. הדרך הכי טובה שלי להבדיל בין העולם כולו שמשתמש במסכים, ובין אלה שזה כל חיים, כל עולמם. באמת תלות, וגם אם זה לא תלות ברמה של כל העולם, כי זה נבלה, גם אצלי זה נבנה בשלבים, זה לא התחיל ככל העולם שלי. זה הפך להיות כל העולם. זה הפך להיות. אבל התלות הזאת באמת אפשר לזהות אותה, לא דרך זמן המסך של הילד, אלא דרך הזמן שהילד לא במסך. מה הוא עושה? זאת אומרת, האם בזמן שהוא לא במסך, הוא חושב על זה? הוא קשה לו, הוא בחוסר סבלנות להיות בזה? זאת אומרת... איך אפשר לדעת? למשל, אצלך, כשאתה היית בבית ספר והיית רחוק מהמסך, אז ציירת מסכים, תכננת את המשחקים שלך, מה אתה הולך לעשות, איזה מהלכים. אבל חוץ ממך אף אחד לא ידע את זה. כי ההורים, אני מתאר לעצמי, לא חיפשו לך במחברות. נכון. הם לא חיפשו לי במחברות, אבל הם כן ראו עד כמה אני קצר בשיחות, ועד כמה אני מחכה לסיים כל דבר הכי מהר שאפשר, בשביל כן לרוץ לחדר ולסגור את עצמי שם. זאת אומרת, איך הילד מתנהג ברגעים האלה שהוא לא במסך. ואם אתם רואים שיש לו רגעים שהוא נינוח, והוא בזמן כיפי איתכם, ואפשר לצאת לטיולים ולעשות כל מיני דברים ביחד, וגם זמן אחרי צהריים, אגב, זמן פנוי זה אחלה מדד. זאת אומרת, אם יש לו זמן פנוי שהוא בוחר לעשות בו עוד דברים שהם לא מסך, כן. זה ממש אחלה דרך לזהות את זה, שיש לו עוד דברים במציאות שהוא אוהב. כן. לילד עם התמכרות, הזמן הפנוי הולך למסך. כן, לגמרי. אנחנו עכשיו נעשה איזושהי אתנחתה קלה, עם שיר מאוד מעניין של דני רובס. משהו חדש מתחיל, ואחרי השיר אנחנו נדבר על המשהו החדש שמתחיל, שבעצם עד עכשיו הבנו מה קרה איתך, ופה חלה התפנית. הבנו שחלה תפנית,
עכשיו אנחנו נראה מה עשית עם התפנית, ואיך היום אתה בעצם סוג של מורה דרך להורים, ואיך שבעצם, כמו שהגדרתי את זה בהתחלה, אהבת את ההגדרה מתחת לאדמה, איך שלקחת את עצמך בידיים בעזרת ההורים, יצאת החוצה, הבנת, והתחלת והתעצמת, והיום אתה מעצים אחרים, שזה מדהים. ואתה בעצם הופך את החוויה הלא נעימה, שהיום אתה מבין שהיא לא טובה או לא נעימה, בעצם אתה הופך אותה להצלחה שלך, ותכף אנחנו נראה איך זה. ודני רובס, יספר לנו משהו חדש מתחיל. משהו מתחיל, מתגלגל ברחובות, משהו אחר יורד במדרגות, משהו קורה תופס לו בזנב, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. מישהו מוכר עומד ומסתכל אמצע הרחוב ומישהו אוכל, כמה רעשים הופכים כבר למקצת, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. דברים קוראים תמיד בזמן נכון, באים הולכים בני המון, את עיניי תראי ומה גם מקרי בי, ניסים קוראים הכל עוד אפשרי, האם פתאום אתה עברי, ערב שוב יורד לעיר העסוקה, חושך מתגנב, מונית שם מחכה, חתול רחוב קטן גובע ברעב, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. ריח מתוקים מציץ מהחלום, שם במרחקים עולה כבר אור ראשון, קטע של רחוב קורע מתחתיו, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. דברים קורים תמיד בזמן נכון, באים הולכים בני המון, את עיניי תראי ומה גם יקרי בי, ניסים קוראים הכל עוד אפשרי, האם פתאום אתה עברי, מתחברות לקו, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. דברים קורים תמיד בזמן נכון, באים הולכים בני המון, את עיניי תראי ומה גם יקרי בי, ניסים קורים הכל עוד אפשרי, האם פתאום אתה של שלווה, אני עוד פה לבד, זוג צעיר עובר, מחזיק לו יד ביד, מעבר לפינה פנים חיוך רחב, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו, מתחיל אצלי עכשיו. עכשיו בשידור חי, מגשימי החלומות, תוכנית לחישוב מסלול מחדש עם גידי לוויתן.
יועד. הקשבנו קצת למילות השיר, והן ממש עוצמתיות. שיר יפה. כן. אז יש לנו בעצם איזשהו סקופ למאזינות ולמאזינים. יש לכם קודם כל למה לצפות. יועד כותב עכשיו ספר על כל הסיפור הזה, מה שהוא שיתף אותנו, על ההתמכרות למסך, איך אפשר לצאת מזה, על התובנות שלו. ויש איזשהו, באחד הפרקים אתה ממש מסביר איך אפשר לצאת מזה. זהו, האמת שהספר יקרא בראש של ילד, והמטרה היא בעצם להכניס הורים לראש של הילד. מקסים. כן. אז איזה הסיטואציות יופי. שמתוארות שם הן ממש הסיטואציות שהם חווים בבית, רק דרך הראש של הילד ואיך הוא חווה את הנקודות האלה. כן. אז בוא תשתף אותה, תכירי לנו. הכי יאללה, אני פשוט. אקריא לכם איזה קטע. קדימה. זה הולך ככה. עוד 30 שניות מתחילה מערכה נוספת במשחק. בן עוד לא התחבר היום וכנראה שהוא עדיין ישן. כבר שעתיים שהבטן שלי מתחננת שהוציא אותה לטיול במטבח. אני נכנע, קם מהכיסא המסתובב, מלא בשערות של ספייקי, יוצא מהחדר החנוק אל עבר המטבח והזמן שלי מדוד. נשארו 18 שניות עד שתתחיל המערכה הבאה, ואם לא אחזור בזמן יהרגו אותי ואתחיל מההתחלה. אני פותח את דלת המקרר, סורק בחוסר סבלנות פריט אחר פריט ומדף אחר מדף. תחושת גועל עולה כשאני נתקל בצלוחית עם חצי לימון מסכן ששינה את צבעו כבר יותר מפעם אחת. מהר אני תורק את דלת המקרר באכזבה מוכרת, פותח את מגירת השטויות הביתית, מרים חבילת ופלים, שוקולד סגורה, למרות שיש אחת פתוחה לידה, שומע את מנעול הדלת של הכניסה מסתובב, ובלי היסוס, רץ עם הוופלים, ישר אל החדר, סוגר את הדלת ומגלה שהרגו אותי. איזה תסכול המשימה נכשלה. זה היה אבא בדלת, יום שני היום, וגיליתי את זה רק כששמעתי את קולו מבעד לאוזניות המשחק שלי. מחשבת בסה עברה בראשי. מצד אחד, אני יודע להעריך אותו, הוא גר במרחק שעה נסיעה מאיתנו ועדיין מגיע 3 פעמים בשבוע. מצד שני, תחושת בסה עולה, כי מתי שבן יהיה מחובר לא יהיה כאן כדי לשחק איתו. אוף, אין לי כוח. הוא גם בטח ישאל שאלות ששאל, ויחכה לתשובות ששמע כבר, חשבתי. ובזמן שמערכה חדשה כמעט סיימה להיטען, מגיעות הדפיקות על דלת חדרי בליווי קולו של אבא. יואל, היי, אני פה, ולי אין חשק אפילו לענות. וואו. ובעצם בן זה חבר שאתה משחק איתו. זה שם קוד לחבר שהיה איתי באונליין. זאת אומרת, דרך האונליין אתה משחק עם מישהו. לפעמים לבד, לפעמים זה היה עם איזה חבר. וזה שהוא ירוג אותך זה בעצם הצד השני שמשחק איתך. כן, בין אם זה המחשב הרבה, או חבר. זה בכוונה הרבה שפה של משחקים ושל כן. גיימינג, כי זה גם לא צריך להיות ברור. אגב, המטרה היא שזה לא יהיה ברור. כי אוקיי. הורים לא מבינים את השפה הזאת. כאילו, קשה להבין את אני הילד. רוצה להנגיש להם, שיבינו בעצם אני מבין מה אתה אומר, אבל אני רוצה להעביר תחושה שחוסר ההבנה הזאת סביב מה שקורה לילד, המטרה היא להעביר את זה בקטע הזה, בעצם. אוקיי. של החוסר הבנה. כן, של החוסר הבנה. ואז מהחוסר הבנה שיבינו בעצם שיש פה משהו. נכון. וואו. ואנחנו עוברים עכשיו במעבר אחד למה שאתה עושה היום. היום בעצם, בן כמה אתה היום? 21. וואו. ובעצם סך הכל בחור צעיר שעשית תפנית בזמן קצר מאוד, והיום בעצם, אתה בעצם התחלת להדריך הורים, איך לראות את הילדים ואיך שיוכלו לגשת לילדים, לעזור להם בעצם לצאת מהמסך, להחזיר אותם לחיים. נכון. זה מה שאני עושה ב4 שנים האחרונות. מקסים. כן. והפעם, ושהתחלת לעשות, אז הייתה הצלחה. ועוד הצלחה, ועוד הצלחה, ועוד הצלחה, ופתאום, מהר מאוד יותר נכון, הגיעו לך פתאום הרבה הורים ששמעו עליך. אז האמת שזה לא התחיל עם הצלחות ישר. אוקיי. כי צריך לבדוק דברים. אתה יודע, ילד שבגיל 17, הרי מה קרה לי שם? בוא נדבר שנייה על איך עברתי כי זה קונטרסט גדול מדי בין הצדדים. לגמרי. זה כזה, מה קרה לו? איזה חומר נתנו? עכשיו הבמה שלך. איזה חומר נתנו לו שם? אז מה שקרה זה שאחרי שהבנתי מה קרה לי, והגיעו כמה שלבים של היציאה מהמסך. כן. קודם כל זה שבאמת הדלת לא הייתה סגורה אלא פתוחה. זה שהתחלתי לשחק בלי אוזניות, הייתי שומע את הסביבה. בשלב כלשהו גם הוצאתי את קונסולת המשחק לסלון. שיחקתי לא בחדר, אלא עם אנשים סביבי.
זאת אומרת, יש אנשים סביבי, והאנשים האלה לפעמים רוצים את המסך, אז לפעמים רואים דברים ביחד במקום את המשחק שלי. כן. ואז יש הרבה יותר אינטראקציות בבית. כל שלב כזה לקח לו זמן להירקם, זה לא משהו שקורה עכשיו מיום ליום ליום. כן. אני אומר את זה כדי שההורים לא יעשו את זה מיום ליום ליום. זה ממש מדרגות שתלויות רגש והבחנה של מה שקורה בבית. כן. ואחרי שהבנתי שמה שקרה לי הוא משהו שקורה בכל כך הרבה בתים, הבנתי שזאת בעיה שהיא נפוצה. זאת אומרת, אני לא המצאתי את הבעיה הזאת. כן, שאתה לא יחיד ומיוחד, יש עוד כמוך. לא, ואולי יותר מדי כמוני, שנמצאים במקום הזה. כן. שהאבסורד הכי גדול מבחינתי, זה שמסך, שהוא החתיכת אלומיניום ופלסטיקים שסביבו, אשכרה גורם לילד להתנהג בצורה שהוא מעדיף את הגוש הזה, כן. שהוא כולה גוש, על פני הורים שהביאו את הילד הזה לעולם, על פני זה שהם גידלו אותו, חינכו אותו, דאגו לו כל החיים. ופתאום נוצר מצב שהייתי קם בבוקר בשביל מסך, לא בשביל לתת חיבוק להורים שלי. וואו. וזה פשוט אבסורד. איזו זה פשוט תובנה. אבסורד. כן, זה לא יכול להיות. על זה אני פועל, כאילו, אין מצב בעולם שזה המצב. וזה כאילו, אשכרה וואו. המצב. ובשביל למנוע את הבעיה הזאת בבתים נוספים, ולא חסרים בתים כאלה, הבנתי באותו מקום, אזור גיל 16.5-17, שאני כבר נגעל מזה. זאת אומרת, הגעתי למקום שנגעלתי מזה. כשהייתי משחק, הייתי מרגיש שאני מקפח את עצמי, שאני הורס לעצמי, שאני ממש פוגע בעצמי, מבחירה. וכשזה הגיע לשם, בנקודה כלשהי התחלתי לשנוא את המסך. ממש לשנוא אותו, והייתה תקופה גם שלא הסכמתי לגעת בו. וואו. כן. איזה יופי. גם זה לא מובן מאליו, להגיע לתובנות האלה. זהו, זה משהו שהבנתי עם הזמן. אבל בנקודה הזאת באמת... שזה בעצם בזכות הוריך. נכון. שבעצם אפשרו לך, ואז יצאת גם מהחדר, וגם התחברת למסך בטלוויזיה, ואז רגע, אנחנו רוצים עוד חדשות, רוצים להיות איזה סדרה, איזה משהו, ואז אין לך ברירה, אז אוקיי, אז בוא נראה סדרה, וכל דבר כזה קטן, בעצם מחבר אותך עוד יותר למשפחה, מחזיר אותך למשפחה, ויוצר לך עוד איזשהו נתק מהמסך. כן, כן. באותה תקופה באמת התרחקתי מאוד רגשית. תשמע, זה בעיקר רגשית. מסך זה היה קשר רגשי. והתרחקתי, כי זה גרם לי להרגיש פשוט רע. פשוט עם עצמי. התחלת להבין שזה עושה לך רע. נכון. כן. ההייפ, כל ההתרגשות מהמשחקים נעלמה. ממש התודעה קיבלה מקום להתבטא. ואז בעצם, אוקיי, אחרי שעברת את כל התהליך הזה, בעצם איך אתה מתחיל ללמד הורים? נכון, בגיל 17, זה נשמע נורא מוזר. צעיר מאוד. כן, אז קודם כל התחלתי באמת בלהבין מה קרה לי, להבין שזה משהו שקורה בהרבה בתים, וכשזה קרה, אז התחלתי לאסוף חומרים, התחלתי לקרוא על זה. התחלתי ממש להיכנס לאינטרנט ולחקור. התחיל ללמוד מה זה בעצם. כן, לחקור. ועם כמה חומר שאספתי ועם כמה אנשים שדיברתי, הבנתי שאני הגעתי למצב שאני נגעל מזה, אז רגע, אז יש פה איזה משהו שעשיתי, או שנעשה בעזרת ההורים שלי, שיש לו פתרון. זאת אומרת, יש לי בעיה, יש פתרון לבעיה נורא נפוצה, ואני רוצה להבין מהו. כן. זאת הייתה תקופה של 3 חודשים שבהם הורדתי על דף, על מחברת, את כל מה שחשבתי, את כל מה שהרגשתי, את כל מה שעבר עליי באותה תקופה. זאת הייתה דרך להוציא את זה החוצה. כן. ובהסתכלות על זה למדתי מזה המון. זאת אומרת, איך הרגשתי, מה קרה לי בראש, איזה תקשורת של ההורים שלי הורידה אותי, איזה תקשורת שלהם הרימה אותי, מה עזר לי, מה תמך בי, מה נתן לי פוש, ומה החזיק אותי אחורה. ואחרי שאספתי את כל זה, אבא שלי הוא יועץ עסקי, אז החשיבה סביב הדברים האלה היא חשיבה של איך להוציא את זה לאנשים ולהוציא את זה החוצה,
חשיבה עסקית יותר. חשיבה עסקית, אבל היא קיבלה ביטוי מהמקום של איך אנחנו באמת עוזרים לאנשים בעזרת התובנות האלה. כן. זה שהוא עץ עסקי פשוט עזר לי לסדר את הדברים בצורה כזאת שמנגישה את זה הרבה יותר מהר החוצה. יפה. כן. ואז בעצם התחלת... התחלתי עם פיילוט. כן. התחלתי עם פיילוט, כי לקחת כסף מההורים שאני לא יודע... אני אמנם לא חובב של תארים, אבל זה שאין לי תואר או הסמכה כלשהי, ואני בן 17 ואני בא להגיד להורים מה לעשות, זה מרים גבות. כן, נראה לך גם יומרני מדי. כן. אוקיי. אז עשיתי פיילוט. וכמובן ששלחתי את התכנים שלי את השלבים של השיטה שפיתחתי, ממש פיתחתי שיטה של כמה שלבים, נדבר עליה תכף. שלחתי למדריכות הורים. אנחנו רק צריכים להתמקד, כי נשארנו ממש דקות בודדות. אוקיי. כן, אז בואו נתכנס ממש לאיפה שאתה עושה היום, כי יש לנו עוד הרבה מה לדבר. אוקיי, אז אני מקצר. כן. אז את השיטה שלחתי בפיילוט, הורים, קבוצות של הורים נרשמו, השתתפו ונתנו את דעתם. כן. הרבה הורים הביעו דעה, שיפרתי דברים, שיניתי דברים, מומחים בתחום, בין אם זה מדריכי הורים ובין אם זה אנשים של מסכים והתמכרויות. כן. הביעו את דעתם, בנינו שיטה שבאמת הייתה מוכנה לצאת לפועל. וברגע שהתחלתי להוציא אותה לפועל, התחלתי להוציא את זה החוצה, להראות להורים שיש לי מסלולים, שיש לי שיטה שאנחנו מכניסים הביתה, שיטה של 5 שלבים. כן. בה אנחנו בעצם גם מטפלים בהתנהלות ההורית בבית, גם בקשר עם הילד, גם בגבולות שיש בבית, גם בדוגמה האישית וגם בתחליפים שאנחנו רוצים להציע למסך, אלה 5 השלבים. ואנחנו בעצם רוצים להכניס את זה הביתה. אלה הדברים שעזרו לי, אלה הדברים שהוציאו אותי מהמקום החשוך הזה, של לא להתקלח, לא לוותר על מקלחות, לוותר על ארוחות, ובאמת להגיע למקום שאני רוצה לעזור לאנשים. ומשם זה גדל, משם... אז התחילו בעצם להיווצר ההצלחות. נכון, התחלתי ללוות משפחות, התחילו להיות משפחות שמחות הרבה יותר. איזה כיף. כן, זה פשוט מטורף. חברים שלי שומעים על זה והם... אתה קולט שאתה אשכרה עוזר למשפחות, כאילו? אתה קולט שאתה אשכרה משנה להם את החיים? תקשיב, ילד שהיה כולו בתוך חדר, אתה יודע, באדמה כמוני, כמו שהייתי במצב שלי, אמא שלו מספרת לי, 4 פעמים בשבוע בחדר כושר, אני כאילו אומר, וואו. יש לו כבר בת זוג, הילד צמח. וואו, כן, חזר לחיים. חזר לחיים לגמרי, זה מדהים. וואו, והיום בעצם אחרי ההצלחות שהיו, אז כתוצאה מזה הגיעו עוד הרבה לקוחות, הורים שרוצים וצריכים את השירות הזה. והיום בעצם יש לך כבר חברה בעם עם עובדים היום יש מדריכות תחתיי שמעבירות את הליוויים להורים שצריכים את הליווי. אני עסוק בהרצאות ובלהוציא את זה החוצה. זאת אומרת, להכיר להורים את זה שיש את הדבר הזה, השיטה שעובדת, ואנחנו פשוט כאן בשביל לעזור לכם ליישם אותה. כן. ופשוט צריך לעשות את זה. כי כשלא עושים את זה, אז לא משתנה כלום. אבל בשביל זה אתה פה, אתה עברת את התהליך הזה שאתה עברת עם עצמך, על מנת להיות שליח להורים, לעזור להם, להוציא את הילדים שלהם, להחזיר אותם למעגל החיים. לגמרי, שליח. גם את זה אני אוהב. שליח לגמרי. מקסים, להוציא אותם מהמסך ולהחזיר אותם למעגל החיים. קודם כל זה מקסים, ועכשיו מאזינות ומאזינים שמאזינים לנו, ואומרים, וואו, הילד שלי הוא ככה וככה, איך מגיעים אליך? נכנסים לגוגל, מה כותבים? הכי פשוט שיש יועד כחל, שם של העסק שלי, זה מתחברים למציאות. כן. יועד כחל מתחברים למציאות, יביא אתכם גם לרשתות החברתיות. בפייסבוק אני הכי פעיל, מעלה המון תוכן, המון מידע שיעזור לכם ביום יום. אז מוזמנים לפייסבוק, יועד כחל, מתחברים למציאות. ויש גם אתר, אתם תגיעו לתוצאות, אתם תסתדרו משם, אנחנו יכולים לדבר ממש כבר בקרוב. מקסים, וזה דבר שהוא מאוד חשוב להורים היום, שלם את הכלי הזה, איך להתמודד עם הילדים. לקבל את הילד בחזרה. לגמרי.
מצד אחד לקבל את הילד בחזרה, מצד שני, לחבר אותו בחזרה למשפחה, לעולם, לחיים, לנתק אותו איך קראת לזה? פלטת אלומיניום. תסתכל, זה רק חומרים, זה כאילו אשכרה. לגמרי. זה רק חומרים, אבל אתה יכול להריץ על הדבר הזה כל כך הרבה דברים, תמונות, סרטים, טקסטים, הכל מהכל. נכון. זה מדהים. ובסך הכל חתיכת אלומיניום עם מסגרת מפלסטיק. אם אתה נותן את הפרופורציה הנכונה, אתה רואה מה זה. לגמרי, לגמרי. יועד, זהו, הגענו לתום השעה השנייה של התוכנית. היה לי ממש כיף לארח אותך כאן בתוכנית. תודה. אבל לפני שאנחנו נסיים, איזה משפט לסיום, מה המסר שלך היום להורים, לילדים? אז המסר שלי הוא בעיקר להורים, כי הילדים נוח להם איפה שהם. הם לא רואים את הקשיים שלהם במסך. הורים יקרים, אל תתייאשו. הילד שלכם יגיד לכם תודה על כל המאמץ שלכם, על כל הקושי שאתם חווים עכשיו בלנסות ולעזור לו. תקשיבו, כל פעם שאתם באים לילד שלכם ומתקשרים איתו, אני רוצה שיהיה לכם בראש, אני כאן בשביל לעזור לו, אוקיי? כשיש לכם את המנטרה הזאת בראש, כל הפעולה שלכם נראית אחרת. הילד יכול להרגיש את זה. לפעמים קשה לשים לב למה אתם הולכים ולמה חשוב לכם שהם יפסיקו עכשיו את השימוש במסך ולמה חשוב לכם שהם יעשו שיעורים. תהיו עם המשפט הזה בראש, זה יעזור לכם לעשות את הפעולה גם בצורה הרבה יותר נעימה, הרבה יותר מחברת, אוקיי? זה המסר המרכזי שלי. אל תוותרו מצוין. התודה הזאת מהילדים תגיע. מקסים. זהו, תודה רבה שהיית איתנו. תשאר איתנו כאן, נסיים את התוכנית, ותודה רבה על המסר ועל השיתוף. באהבה, תודה לכם.